אני אהרון, אני בן 29, נולדתי למשפחה חרדית, חוויתי, אני קצת אצניע, הטרדות מיניות. זה קרה בגיל 14, וזה נמשך בערך משהו כמו 3 שנים, אז שתקתי עד היום. ולקולקציה שלי קראתי לא תשתוק. ניסיתי ליצור את הבגדים בעצם לפי זמן של התבוננות שלי על הדברים, איך ראיתי אותם, איך אני רואה אותם היום, מה אני מרגיש אליהם, מה אני חווה. יש שם את הדמות של הילד, ויש שם את הדמות של הגבר הסוטה, ויש שם את הנער שמתבגר ומנסה לאסוף את השברים. פשוט ניסיתי להוציא את הרגשות שלי דרך הבגדים, אני חושב שירגישו את זה. יש את השלב שעושים מדידות, זה בערך שבוע לפני התצוגה. אני זוכר שכל הדוגמניות נעמדו ביחד. פשוט ראיתי את החיים שלי כמו בסרט, ממש כזה לרגע. הרגשתי שהכל פשוט משתחרר, והריפוי האמיתי באמת הגיע. הייתי רוצה להיות חלק מעולם אופנה ישראלי. אמנם הוא קטן, אבל יש לו מה להציע. והחלום הגדול זה להציג בשבוע אופנה קוטור בפריז. מה אכפת לי לחלום, כאילו.